התפוח שחיפש דבש מאת נושי. תפוח אחד עגול ואדום רצה לטעום דבש בראש השנה. התגלגל והגיע אל הרפת. שלום פרה. מו מו מו, שלום תפוח. אני מבקש מהדבש. מו מו, צחקה הפרה ואמרה, רק חלב אני מייצרת. המשיך התפוח להתגלגל והגיע אל הלול. שלום תרנגולת. פוק פוק פוק, שלום תפוח. תרנגולת, אולי יש לך מעט דבש? פוק פוק פוק, רק ביצים אני מטילה. דבש תמצא לך במקום אחר. המשיך התפוח להתגלגל והגיע אל אדיר. שלום לך כבשה. אולי יש לך דבש לראש השנה? מצטערת. רק צמר וחלב אני מייצרת. התעצב מאוד התפוח ומתחת לעץ ישב לנוח. ופתאום נשמע זמזום. מי שם? שלום, אני דבורה. אני רואה שאתה עצוב. מה קרה? חיפשתי דבש ולא מצאתי. חלב יש לפרה, ביצה יש לתרנגולת, צמר יש לכבשה, היכן יש דבש? חייכה הדבורה וזמזמה, דבש אני מייצרת אצלי בכוורת. בוא, התגלגל אחריי ואתן לך דבש לראש השנה. שנה טובה ומתוקה.